בסייעתא דשמיא, בחמלת השם עלינו, אנחנו מתחילים פרק תשיעי בימי הזמנים לזיכוי את תלמידינו העיקרים ולזכות גם את עצמנו בעזרת השם בלימוד תורה, תמידים כסדרה מעילת, אין יום ולא תורה. אז יש לנו קודם כל משנה ארוכה, בדף נ"ד עמוד א', הרואה המקום שנעשו בו ניסים לישראל, אומר ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. זאת אומרת, הגמרא תסביר את זה, מקומות זה כמו ים סוף או דברים כאלה. מקום שנעקם ממנו עבודת כוכבים, אומר ברוך שעקר עבודת כוכבים מארצנו. ברוך השם שהרוע עוזב את העולם. על הזיקים זה כוכב שביט, ועל הזוועות, ועל הרעמים רעם, החולים הזה, וזוועות זה... זוועות זה... זוועות רעידות אדמה, ועל הרעמים ועל רוחות רוחות חזקות ועל הברקים, אומר ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם, על ההרים, הרים גדולים, ועל הגבעות ועל הימים ועל הנהרות ועל המדברות פלאי הטבע, אומר ברוך עושה מעשה בראשית. רבי יהודה אומר הרואה את הים הגדול, אומר ברוך שעשה את הים הגדול. ברכה מיוחדת לים הגדול, הים התיכון, האוקיינוס. בזמן שרואה הוא לפרקים, כמובן רק שהוא רואה את הפעם ב-30 ימים, הוא גר בתל אביב וכל יום רואה, יורד ורואה את הים, הוא לא יברך על זה כל יום. זה רק אם לא ראית את זה 30 יום, זה ברכת שבח על הדבר הזה. על הגשמים ועל בשורות טובות, אומר ברוך הטוב והמיטיב, מצוין. על בשורות רעות, אומר ברוך דיין האמת, שיודעים שמה שהקדוש ברוך הוא עושה זה אמת, זה לא בנקמנות. בנה בית חדש וקנה כלים חדשים, אומר ברוך שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. זה פשוט מברך על הרעה מעין על הטובה ועל הטובה מעין הרעה. זאת אומרת, מברך על הרעה מעין הטובה זה גם עם רעה שעתידה להפוך לטובה בעתיד, עכשיו זה דיין האמת. הגמרא תיתן לזה גם כמה דוגמאות. או על הטובה מעין הרעה, גם אם זה עכשיו דבר טוב שעתיד להפך לדבר רע, מברכים עליו. למה? אין לנו שליטה על מה שיקרה בעתיד. אנחנו מברכים על מה שקורה עכשיו כרגע. והצועק לשעבר, הרי זה, הרי זו תפילת שווא. אדם שצועק על משהו שכבר פסה. מה הדוגמה לזה? הייתה אשתו מעוברת כבר בהיריון, אמר יום 40, ואומר, יהי רצון שתלד אשתי זכר, הרי זו תפילת שווא. למה? כי זה כבר קבוע. אחרי 40 יום זה כבר קבוע בבטן, מה יש? אין מה לשנות, זה תפילת שווא. היה בו בדרך ושמע, כל צווחה בעיר, חס וחלילה אדם שומע, קרתה תאונת דרכים ברדיו, בעיר שלו, ואומר, יהי רצון שלא תהיה בתוך ביתי, ומקווה שהצווחה הזאת, שהתאונה הזאת לא קשורה לאנשי משפחתו, הרי זו תפילת שווא, לא שייך להתפלל על משהו שכבר עבר. אנחנו מתפללים על דברים לעתיד, לא על דברים שכבר קרו. הנכנס לקרח, עיר גדולה שיש שם מושלים רעים, ויכול להסתכן שם מתפלל שתיים, אחת בכניסתו ואחת ביציאתו. בכניסה הוא מתפלל שייכנס שהכל יהיה בסדר, וביציאה הוא מודה לקדוש ברוך הוא על זה שהוא יצא בשלום. בן עזאי אומר, ארבעה, צריך לברך ארבע ברכות, שתיים בכניסתו ושתיים ביציאתו. מה זה נותן? הודעה לשעבר וצועק על העתיד. מה הכוונה? שלפני שהוא נכנס, הוא מודה לקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא, הוא מבקש שהכל יהיה בסדר, אחרי שהוא נכנס הוא אומר תודה שנכנסתי והכל היה בסדר. כשהוא בא לצאת הוא אומר תודה על איך שיצאתי ואני מבקש שהכל יהיה בסדר, וכשהוא יוצא אז הוא מודה מחדש. פה נראה כשאנחנו לא אמרנו שטויות, אחרי שהוא יוצא הוא מודה על זה שהוא יצא לשלום. גם בכניסה וגם ביציאה כל פעם הוא מודה על מה שהיה ומבקש על העתיד. ותמיד צריך להודות לאשר ולבקש על העתיד. חייב אדם לברך על הרע כשם שמברך על הטובה, זה גם התמורה תבאר. בגדול אתה צריך לברך באותה שמחה שאתה מברך הטוב והמיטי, ועל דבר טוב אתה צריך לברך באותה שלמות נפשית על הרע, כי צריך לדעת שהכל מאיתו יתברך. וכשלום מודה משהו רע, אתה כביכול מוציא את זה מרשותו של הקדוש ברוך הוא. אתם נפלאים שאתם יושבים בבין הזמנים ולומדים, זה מחזק אותי, אין לכם מושג עד כמה. שנאמר ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, בכל לבבך בשני יצריך, ביצר טוב וביצר
רע, צריך לעבוד את השם, אין ביצר הטוב ואין ביצר הרע. ובכל נפשך אפילו הוא, ובכל נפשך אפילו הוא נוטל את נפשך, עדיין אם צריך למסור את הנפש על קידוש השם, על שלוש עבירות, עבודה זרה, גדולת שפיכות דמים, צריך לעשות את זה. ובכל מעודיך, מעודיך זה ממונך, בכל ממונך, גם אם אתה צריך לשלם את כל הכסף שלך כדי לא לעבור איזושהי עבירה, תעשה את זה. דבר אחר, בכל מעודיך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, לא משנה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לך, בין אם זה מידה טובה, בין אם זה מידת פורענות, אומר רש"י, ומודה לו. אתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, מה שהם אומרים לך, נותנים לך, תגיד ברוך השם, תגיד תודה. לא יקל אדם את ראשו כנגד שער המזרח, שהוא כנגד בית קודשי הקודשים. לא להתנהג בגלות ראש, בצחוקים, במקומות נגד שער המזרח, ששער המזרח הוא כנגד הכניסה למכוון כנגד בית קודשי הקודשים. ולא ייכנס להר הבית במקלו ובמנעלו ובפונדתו. אדם לא ייכנס להר הבית לא במקד שלו, ולא בפונדתו. פונדתו זה כמו ארנק כזה, שהיו כמו עם בנן, שהיו שמים ככה על, על המוטן, ולא באבק, ובאבק שעל רגליו, גם לא להיכנס באבק של, שעל הרגליים, אלא צריך לשטוף את הרגליים לפני זה, ולא יעשה לו כפנדריה, לא לקצר דרך, דרך הר הבית, זה אסור, לעשות קיצור, כפנדריה זה קיצור, ורקיקה, מקד וחומר. קד וחומר שאסור גם לרוק בארבעת, זה גם הדברים מפורשו הרבה יותר בגמרא, זה רק בתמצית, זה קודם משנה. כל חותמי ברכות שבמקדש היו אומרים עד העולם, היו מברכים ככה, ברוך אתה השם, אלוקי ישראל, עד העולם. כן? ברוך השם אלוקי ישראל, עד העולם. כן? לא מן העולם ועד העולם, אלא עד העולם, שהוא יהיה עד תמיד. מי שקלקלו הצדוקים ואמרו אין עולם אלא אחד, מה זה עד העולם? כנראה יש רק עולם אחד, אין עולם הבא, עד העולם הזה ולא העולם הבא. והם רצו לעשות מזה שקר, לכפור בעולם הבא. התקינו שיהיו אומרים מן העולם ועד העולם. הכוונה, ברוך השם אלוקי ישראל, מהעולם הזה עד העולם הבא, יש גם עולם עתידי, יש גם שכר ועונש. והתקינו שיהיה אדם שואל את שלום חברו בשם. זה גם חכמים שתקנו, שעזרא היו אומרים, ש... לא עזרא, בכלל היו, היו תקנו עוד, שאדם שואל בשלום חברו, בשמו של הקדוש ברוך הוא, ולא אומרים שזה בזלזול בכבוד המקום. למה? מה זאת אומרת שעבורים? השם ממחה, השם ממחם, בשם השם, עד השם ממחם. למה מסביר רש"י? בשמו של הקדוש ברוך הוא, ולא אמרין המזלזל הוא בכבודו של מקום בשביל כבוד הבריאות, להוציא שם שמיים עליו. אומרים, אולי זה זלזול בכבוד המקום, שאתה משתמש בכבוד המקום בשביל להגיד שלום עליכם לאיזה מישהו? ולמדו מבועז שאמר השם ממכם, ומן המלאך שאמר לגדעון השם ממך גיבור החיים. תגידו לי, למה זה זו זלזול בקדוש ברוך הוא? כי הקדוש ברוך הוא הכי חשוב לו בעולם, שיש שלום בעולם, שכולם יאהבו אחד את השני. לכן הוא מוכן שגם ישתמשו בשם שלו כדי להרבות שלום בעולם. שנאמר, והנה בועז בא מבית לחם ויאמר לקוצרים השם עמכם, ויאמרו לו יברכך השם, ואומר גם השם עמך גיבור החי, כך אמר המלאך לגדעון, ואומר עוד פסוק אחר, אל תבוז כי זקנה עמך. זאת אומרת שאם אל תבוז כי זקנה עמך, מה שהחכמים תקנו במהלך הדורות, אתה תלך לפי ההנחיות שלהם. אל תבוז כי זקנה עמך, אם חכמים תקנו משהו, תעשה את מה שהם אמרו. לכן אם תקנו לשאול את חברו בשם, תשאל ככה. ואומר את לעשות להשם, אפרו תורתך. זאת אומרת, לפעמים אתה מפר איזו נקודה קטנה בתורה כדי לקדש שם שמיים יותר. מה זה קשור לעניין שלנו? מסביר רש"י. פעמים שמבטלים דברי תורה כדי לעשות להשם, אף זה המתכוון לשאול לשלום חברו, זהו רצונו של מקום שנאמר בקש שלום ורודפהו. יש לפעמים דברים שאתה מפר משהו משוים שנראה שאתה חייב, שנראה כאילו שאתה מפר משהו, שאתה עושה משהו אסור. למה? בשביל כי זה כוונת השם שנעשה את זה, ולכן השם מוכן שנשתמש בשם שלו כדי לקדש
כדי להוסיף שלום בעולם. ורבי נתן אומר, הפרו תורתך משום עת לעשות להשם. לפעמים צריך להפר על פניו משהו מהתורה בגלל לעשות משהו שהוא רצונו של הקדוש ברוך הוא. ניכנס לגמרא, הדבר הראשון שאנחנו אמרנו, הוא רואה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, אומר ברוך שעשה ניסים לבותינו במקום הזה. מנה אני מילה, שעושים את ה... שצריך לברך, לציין מקומות שנעשו בהם ניסים. אמר רבי יוחנן, דאמר קרא, שאמר הפסוק ככה, ויאמר יתרו, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה. זה יתרו אומר למשה. אז אתה רואה שהוא ברך את השם אשר הציל את עם ישראל. אומרת הגמרא, הניסא דרבים יברכינן. זה דווקא נס שקרה לרבים, לעם ישראל. הניסא דיחיד לא מברכינן. משמע שהנס של יחיד לא מברכים. אומרת הגמרא, והוא גברה אותו אדם דאבקה אזיל בעבר ימינה, שהיה הולך במקום שנקרא עבר ימינה, מקום בדרומו של נער פרט, אומר רש"י. נפל עלי אריה, נפל עליו, פתאום נפל עליו אריה, רצה לאכול אותו. התאביד לי נס, נעשה לו נס. והיא תציל מנה, והוא ניצל ממנו, מהאריה. איך? אתה לקמד דרבה, בא לפני רבה, ואמר לי, רבה פסק לו, כל אימת דמתית להתם, כל זמן שאתה מגיע לאותו מקום שנעשה לך בו הנס, בריך, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. תברך, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. אומר ברי דרבינה, אומר בנו של רבינה, אבא כאזי לא הולך בפיתקה דערבות, זה שם של מקום, בקעה של ערבות, וצחה למאיה, והיה צמא למים, כנראה כי היה כמעט עמד למות, התאביד לניסן, עשה לו נס, עברי לעינה דמאיה, נברא לו מעיין של מים, ואישקי ושתה, ותו זימנה אחדה, ועוד פעם אחרת, אבא כאזי בריסטה כדה מחוזה, היה הולך במקום בשוק של מחוזה, ונפל עליה גם לפריצה, נפל עליו גמל שהוא משתולל, יכול להרוג אותך מרוב עצבים הגמל הזה. התפרקה לאשיטה, זאת אומרת, נפלה חומת הבית שהיה סמוך לו, והוא נכנס לתוך הבית, כאילו פתאום נעשה לו פתח נסתר, נכנס, והגמל כבר לא יכל להזיק לו. התפרקה לאשיטה, זאת אומרת, נפתחה לו החומה על לגבה ונכנס לתוכה. כמעט על הערבות, כשהיה מגיע לערבות, היה מברך בריך שעשה לי נס בערבות ובגמל. זאת אומרת, שם של מקום, בערבות, זה היה הקטע של המים, ובגמל, זה הסיפור שהיה קרא לו בריסטה קדם חוזה. כמעט על בריסטה קדם חוזה, כשהיה מגיע לשוק של מחוזה, היה מברך, ברוך שעשה לי נס בגמל ובערבות. בגמל, זה פה ריסטה קדם חוזה, ובערבות. זאת אומרת, מאוד מעניין, לא רק שהוא לא רק בירך הנס של יחיד, הוא גם כל פעם, כמעט שהיו לו שתי ניסים, כל פעם שהיה מגיע לאחד המקומות שנעשה לו נס, אז הוא היה מברך על אותו מקום, וגם מברך על המקום ה... וגם מברך על המקום השני. אני מגיע למקום השני, מברך על המקום השני ועל המקום הקודם. זאת אומרת, כל פעם שאני נפגש בנס, היה נזכר גם בניסים הקודמים שנעשו לו. אז מה אתה רואה מפה? שלא מברכים רק על נס של רבים, כמו שקרה, שקרה עם יתרו, מברכים גם על נס של יחיד. אומרת הגמרא, אמרו חכמי בית המדרש, אני שדה רבים, כולי אמה מחייב אלה ברוכי, על נס של רבים, כולם מסכימים שצריך לברך. אני שדה יחיד, הנשא יחיד, איו, חייב לי ברוכה. הנשא רבים, כל אחד צריך לברך עליו. הנשא יחיד, רק אותו אדם שקרא לו הנס, הוא צריך לברך עליו. תנו רבנן, הרואה מעברות הים, זה בים סוף, ומעברות הירדן, מעברות נחלי ארנון, זה עוד מעט כבר תסביר מה זה, אבני אל גביש, גם עוד מעט כבר תסביר מה זה. משהו במורד בית חורון, שהיה שם שמש בגבעון דום וירך בעמק הבילון, הגמרא תסביר, ואבן שביקש לזרוק עוג מלך הבשן על ישראל, והוא לא הצליח, כידוע שנכנסו נמלים ואכלו את העץ ואז את ההר, ואז ההר נתקע לו בראש ולא הצליח לצאת, וככה הוא מת. אז ואבן שביקש לזרוק עוג מלך הבשן על ישראל, ואבן שישב עליה משה בשעה שעשה יהושע מלחמה, כן, כתוב הישב משה על האבן, שהוא הרים את שתי הידיים שלו, ואשתו של לוט, וחומת יריחו שנבלעה במקומה, גם אשתו של לוט, וחומת יריחו שנבלעה במקומה, שנפלו החומות, שם ישראל ניצחו אותה, נבלעה במקומה, אנחנו אומרים שהייתה מאוד מאוד עבה, אז היא לא יכלה להתהפך, כי אם הייתה נופלת עדיין, היא הייתה מאוד עבה, היא הייתה רחבה מאוד, אתה גם לא תסביר את הדברים האלה, אז על כולם צריך שייתן הודעה ושבח לפני המקום. זה גם קשור ליציאת מצרים,
שאנחנו באותו יום שקרה לנו הנס של יציאת מצרים, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. זה פילה פלאים. אנחנו לא שוכחים, עם ישראל הם יהודים, הם יהודים להודות, הם יהודים להכיר טובה. זה זכותם של עם ישראל. לא לשכוח את הקדוש ברוך הוא, מוריי ורבותיי. בישלה, עכשיו מתחילה כבר לשאול, בישלה, מה מעברות הים, דכתיב הרוב בני ישראל בתוך הים ביום השעה, קרה נס של ים סוף. מעברות הירדן, דכתיב הימדו הכהנים נושא ארון ברית השם בחריבה בתוך הירדן, אכן וכל ישראל עוברים בחריבה, דשתם כל הגוי לעבור את הירדן, זה כשאב ישראל נכנסו לארץ והירדן נעצר, גדש גלש וכל עם ישראל עברו באמצע, אלא מעברות נחלי ארנון מנלן, מה זה מעברות נחלי ארנון? אומרת הגמרא, דכתיב על כן יאמר בספר מלחמות השם, את והב בסופה ואת הנחלים ארנון. פסוקים מאוד תמוהים בפרשת חוקת. אז את ובאב היו שתי ממצורעים. זה המדרש, ככה היא אומרת. את ואב בסופה. שני ממצורעים היו שקראו להם את ובאב. דאבו מהלכים בסוף מחנה ישראל. היו מהלכים בסוף מחנה ישראל. כי אבו כחלפי ישראל, כשהיו עוברים עם ישראל, שם בין הערים, אתו אמוראי, באו האמוראי, אמוריים, כן? תשולו בנחל ארנון, והם עבדו בנחל ארנון, עם ישראל עבר בנחל, למטה, בוואדי. אנחנו ממשיכים עוד קצת, כיוון שכמה דקות בוא נראה עשינו, כדי שנהיה, נתקדם, כן, 16 דקות, אפשר, 10 דקות, נמשיך את זה, מה שאפשר, בעזרת השם, כמה שהזמן גרמה בעזרת השם. עבדי לאו, אנחנו בדפנו דלי רבית, עבדי לאו נקירותה ותשו באו. הם עשו להם נקרות נקרות, כמו ראש הנקרה, עשו להם מערות מערות, ותשו באו, והתחבו שמה. אמרו האמוריים לעצמם.